אין לו מקום לעלות. רגע, הופ, אתה צריך לבוא מהר. או על הצלע. דווקא בצמוד לשמאל לדעתי. תתיישר, תראה, תתיישר, ותנסה לבוא מפה כמה שיותר לפה. רונן, בוא תנסה, פה יש שטח שהוא מדרגה טובה, ואם אתה עולה אותו, אתה עולה גם פה בשטח טוב. תנסה להגיע לכאן. יותר, קח אותו יותר, זהו. עבר שם. כן, עבב חוטף. תיקח אותו טיפה יותר ימינה. רונן, טיפה יותר ימינה. עוד לכאן. רד טיפה ותראה, תבוא יותר שם, ימינה. זהו. עבב שלך נוגע בסלע רק. זהו, ככה. תן גז. לא, אתה צריך חייב נפלת לבוא מיד הצידה. עשית? כל הכבוד לי. לא. לא, לא. לא, רונן, אתה... בוא ככה, כן. לא זה אבן מתחת לגלגל? רגל לפה. לא, סע. אל תשבור, אבל לא הרבה. זהו, תנסה להיות ישר. סע. רד טיפה. סע. עוד טיפה אחורה. זהו. רגל לפה. לפה. סע. לא, אתה חייב למכה. רד טיפה. יש לך מדרגה קטנה, אתה חייב לתת מכה. זהו. הופ, רגל לפה. עכשיו תן לא הרבה, רונן. סע. אין סיכוי שאני אצליח בלי נעילה. כן. אין מעקף מפה? אין איזה מעקף? סע. לא, התיישבת. רגע, אליי רוורס. למה? בוא לפה, רונן. עוד. חכה שנייה, חכה רגע. יש לי באוטו שני פסים כאלה. תן מכה. הנה אני מסתכל. איזה יופי. הופ, תנסה אליי. לצאת כמה שיותר למעלה. אני מסתכל. הנה. יופי, צילמת? לדעתי מפה היה... תרד אחורה. נעשה עוד פעם מצד ימין. תצא מהמדרגה הזאת. מצד ימין. שמאלה. שים ברוורס. בכיוונים. נסה יותר, תיקח אותו ימינה. אתה רואה את הסלע הזה? הכי צמוד אליו, בסדר? אתה לא תחליק לשום מקום, אתה מספיק קצת, אבל תבוא עם גז, לא בעדינות. תוריד לו את האבן הזו אבל. תוריד לו את האבן, אני רוצה שיראה את זה. הכי צמוד לפה. כל הכבוד. תן גז. הופ. זהו, עברת, סע. הופ. לאט. סע, עגל לשם. סע. לא, אליי. זהו, עכשיו אתה מחליק, זה רגע, אז רד טיפה, עוד. יש לו פה את המדרגה הזו. כן. הגה שמאלה, הגה אליי. לא הרבה, זהו. גז. יפה, סע.
תרגע עכשיו, חכה רגע. עגל לשם וקדימה בלי... לא הרבה. טיפה אחורה. פה בסדר. זהו, זהו. הופ. עגל אליי. זהו, סע. רק שם מהמדרגה. יפה. עוד פעם, סע. עוד פעם, קצת רוורס. אוקיי, עכשיו קח לשם. לא הרבה, רונן, סע. סע. תן לו בשטח שלך, פה יש... כן, אבל הוא צריך למטה בשביל... אבל הוא צריך לתפוס טיפה תנופה מאבן. רגל לשם, ואתה עובר וזהו. תן נגמר מכת גז. הסיפור.